רגלן, רגלן בכושר מצוין. 18-2 ריצה. רגלן, סוף, סוף נקודות. מצליחה להוציא אותה להתקפה מתפרצת שנעצרת בעבירה. זה אחת הזריקות הקשות בכדורסל. ובצד השני זה 2-1, אז רגלן חופשי. הנה העונש, והיתרון חוזר לחולו. איזו הצגה של האיש הזה, כל כך אקטיבי, רגלן דג'לאר, זה מתפוצץ עכשיו לברק פלג בפרצוף. לא משהו. רגלן, טוב, אז הוא מרים את הרמה שלו, כשטיירוס מגיע נח איזה שתי דקות על הספסל. בארנה במשחקו הראשון של סדרת הגמר נגד ירושלים, והפסיד דרך אגב. וואו. רגלן, לוקח את כולה. חילוף גר לגר, חסימה גר לגר בשביל שהוא יקבל את כהן. בדיוק, איך הם רוצים, וטיירוס מגיע, עוד נקודות. מה עושה טיירוס? משאיר יופי לרגלן! שאלתי אותך כמה אסיסטים יש.